עכשיו אני מכינה עוגת לימון עם פירות אדומים, חגיגה של צבעים וטעמים. את העוגה הזו בעלי ביקש ממני לא להכין יותר, פשוט כי היא טעימה מדי. מכניסה למיקסר 150 גרם חמאה רכה. חמאה רכה זה אומר חמאה שהוצאנו אותה מהמקרר והנחנו אותה על השיש לשעתיים שלוש ככה עד שהיא מגיעה לטמפרטורת החדר. מוסיפה כוס וחצי סוכר. אני מקציפה ביחד את החמאה והסוכר, מביאה אותם לתערובת קרמית, לאחד בין שתיהם, לרכך את החמאה עוד יותר. אני מפעילה את המיקסר, 2-3 דקות, עד שכל התערובת הופכת לתפוחה וקרמית ואחידה כזו. אחרי שהתערובת אחידה ובהירה, אני מוסיפה את הביצים אחת-אחת, מערבבת אחרי כל הוספה. אחרי הביצים אני מוסיפה גם שני חלבונים, אפשר בבת אחת. את החלבונים חלילה לא זורקים. שומרים אותם בצד ואז מכינים מהמרין. מוסיפה גרידת לימון, גרידה של לימון קטן שלם, ורבע כוס מיץ לימון. אני מוסיפה לסירוגין קמח וחלב, כוס ושלושת רבעי קמח, מעורבב עם 10 גרם אבקת אפייה. מוסיפה את שאר הקמח ואת שאר החלב. אני עושה את זה לסירוגין כדי שלקמח יהיה יותר קל להיטמע בתוך התערובת. אחרת נהיה לי גוש כזה גדול מדי וכבד מדי. אחרי שהוספתי את הקמח, אני מערבבת מינימום שצריך. התערובת שלי מוכנה, אני מחלקת אותה בין שתי תבניות אפייה, מתיזה תרסיס שמן בטעם חמאה, כדי שהעוגה לא תדבק לי לתבנית. אני משתמשת פה בשתי תבניות בקוטר 18 סנטימטר. למה שתיים? אני אספר לכם על שריטה קלה שיש לי, עוד אחת מיני רבות. אני לעולם לא אגיש לשולחן עוגה שהיא לא שלמה. למשל, אם יש לי אורחים ביום שישי והכנתי עוגה, ואכלו חצי ממנה, נשארה חצי עוגה, מכניסים למקרר ומגיעים אורחים גם ביום שבת. אין מצב בעולם שהאורחים של יום שבת יקבלו לשולחן חצי עוגה. אז התבנית 18 באה לפתור לי בדיוק את הבעיה הזאת. כי בלילה של עוגה שמתאימה לתבנית 24 או 26, היא נכנסת לי בדיוק בשתי תבניות 18. וככה יש לי שתי עוגות שהן קצת יותר קטנות, ואני לא צריכה להגיש לשולחן חצי עוגות. שתי התבניות הולכות לתנור, 170 מעלות, 30 דקות בערך. אלה שתי העוגות שלי, הם יצאו מהתנור. אחרי שהם התקררו, הכנסתי אותם לשעתיים בפריזר. ולמה הכנסתי אותם לפריזר, אתם בטח טועים. הדפנות שלהם קצת השכימו באפייה. מבפנים יש להם צבע ממש ממש צהוב יפהפה. אני נורא רוצה שבסוף בהגשה יראו את השילוב הזה של הצבעים, הצהוב אדום. אז אני פשוט לוקחת את העוגה הקפואה והקשה, לוקחת קולפן וממש מקלפת לה את הדפנות, כמו שמקלפים גזר. זה בדיוק השלב שהבן שלי מחכה לו בקוצר רוח. הוא מגיע אליי עם כפית ומנשנש את הפירורים, כאילו הוא לא ראה פירורים מימיו. הנה שתי העוגות שלי, מוכנות ויפות. עכשיו אני הולכת להכין את הקרם. מכניסה למיקסר מיכל שמנת, שתי כפות אבקת סוכר וכפית גרידת לימון. אני מקציפה את זה לקצפת יציבה. הנה הקצפת, שקית זילוף, צנטר עגול, אבל לפני שאני מזלפת, אני רוצה למרוח את העוגה בריבה. אני לוקחת איזושהי ריבה אדומה, איזה טעם שבא לכם, פטל, תות, אוכמניות, whatever, אבל תשקיעו בריבה, ריבה איכותית. מרחתי שכבה של ריבה, מעליה אני מזלפת תלוליות של קרם. זאת השכבה הראשונה של העוגה, מעבירה אותה כבר לסטנד הגשה. ומקשטת אותה בתותים. אני חותכת רק את הקצה של התות, אני רוצה אותו פחות או יותר בגובה הזילוף. חותכת אותו לשניים, ומעמידה ככה בין הגבעות של הקצפת. מה שנשאר פה, לא זורקים, מניחים במרכז איפה שלא רואים. מה שקורה זה שכשהתותים הם בגובה כזה, אז הם בעצם מחזיקים לי את השכבה השנייה, והיא לא תמאח את הקרם שיושב פה ביניהם. מניחה את השכבה השנייה, ומזלפת מלמעלה את מה שנשאר מהקרם. זה הכל, מפזרת רק עוד קצת תותים מלמעלה,
עוגת לימון מדהימה, כלילה, חורפית, קיצית, אביבית, סתווית, מה שתרצו, בתיאבון.